167 לוחמים נפלו בקרבות בעזה מאז פרוץ המלחמה ומאז תחילתו של התמרון הקרקעי. הנתון החשוב ביותר הוא שמאה אחוזים מן הנופלים הם בניה היפים והטובים של המדינה הזאת, מכל המגזרים, מכל השכבות, מכל העדות. ובכל זאת, יש לציין נתון נוסף, כ-40 אחוזים מבני הציונות הדתית נופלים בקרב. הנתון הזה לא נאמר מתוך התפארות או גאווה. הציבור הזה, ציבור הציונות הדתית, אליו גם אני שייך, מעולם לא חיפש את ההכרה, את הגאווה או את ההתפארות על חלקים אחרים באוכלוסייה. הנתון הזה בסך הכל מגלה את האמת שמתחת לפני השטח, שמתחת לביקורת הרדודה של היומיום. הציבור הזה רואה במדינה ערך עליון. הוא רואה בשיבתנו לכאן לפני כ-80 שנה את התגשמות חזון הנביאים. הציבור הזה מאמין בערבות הדדית אמיתית. הוא עושה את זה בהיקפי ענק. אפשר לבדוק את זה בכל מקום, בין השאר, ברשימות תורמי הכליה של ארגון מתנת חיים, למשל. הוא עושה את זה בכל מקום, בחברה, בכלכלה, בהייטק, בתעשייה, ביחד עם שאר האזרחים והמגזרים במדינת ישראל. הציבור הזה מאמין בערך התורה, בלימודה, בקיום מצוותיה. מתוך האמונה הגדולה הזאת, הוא יוצא לקרב נחוש וחדור מטרה. הקרב הזה הוא הקרב על ירושת הארץ וההגנה על יושביה של הארץ, בבחינת לא תעמוד על דם רעך. לא את מחיאות הכפיים של החברה הישראלית מחפש הציבור של הציונות הדתית, גם לא יחס מועדף או תקציבי עתק על חשבונו של מישהו אחר. בסך הכל הכרה והבנה של מי אנחנו, למה אנחנו כאן, לשם מה אנחנו עושים ופועלים את כל פועלנו על פני האדמה. אז אנא, היזהרו בדבריכם. רגע לפני שמישהו משתלח בציבור הזה, במילים דוגמת משתמטים, בוזזים, מתנחלים, משיחיים ועוד, כדאי שיזכור כלפי מי מופנים הדברים. היד של הציבור הזה מושטת תמיד באהבה לעבר כלל האזרחים בישראל. היא מוכנה לחיבוק או לכניסה תחת האלונקה, כל דבר בעיתו, והיא רק רוצה לראות את היד המושטת אליה בחזרה, בשותפות, באחדות ובשמחה. את המסר הזה איש אינו רוצה שיובן ויצא מתוך הכאב, השכול והמוות, כי אחים אנחנו. אז בואו נחיה את המסרים הללו ונצעיד את המדינה שלנו לעוצמה ולניצחון.